זה נקרא פרשת לאוסון. יש לי אהבה מאוד גדולה לעיר לונדון. ופעם אחת, באחד הביקורים שלי, בכפר הקטן דליץ', שהוא בעצם אזור דרומי של לונדון, ראיתי שלט קטן באחד הרחובות. כאן היה גר הנרי אגברט לאוסון, האיש שהציב את העולם במקומו. הייתי סקרן מאוד לדעת. והתחלתי לברר ביני וביני, אבל ביני לביני זה לא הצלחתי לברר, כי אני לא ידעתי כלום מראש על הסיפור הזה. אז התחלתי לברר ביני ובין הבריטיש מיוזיאום. נכנסתי לספרייה של הבריטיש מיוזיאום והסתבר לי הסיפור הזה. הנרי אגברט לאוסון היה מדען. היום היינו קוראים לו מדען חלל, אז הוא פשוט היה אסטרונום, ומדובר באמצע המאה ה-18. יום אחד, באחד החקירות שהוא עשה, הוא הגיע למסקנה פנטסטית. הוא הגיע למסקנה של לונדון נמצאת חצי קילומטר דרומה מהמקום איפה שכל הזמן חשבו שהיא נמצאת. הוא הדהים את העולם על ידי הפייפר שהוא פרסם בדבר הזה, וכבר עמד לפני קבלה של כל הפרסים האפשריים באותו הזמן, ואגב לא היו אז עוד הרבה פרסים, נובל היה עוד ילד אז. וכשזה התפרסם, התחילו, היה כבר פאב על שמו, שמו התחיל להתפרסם בכל הסביבה, אבל אז צרפתי אחד בשם פרודו, פרודו הם כותבים את זה תמיד בסוף בטף ובעוד גימל ובעוד, יש להם כל מיני אותיות בסוף, קראו לו פרודו, זה היה השם שלו, שגם הוא היה מדען, יצא בפייפר נגדי, שבו בדק בדיוק את כל הנתונים שהיו עד אז למדע הגיאוגרפיה, והגיע למסקנה שהמרחק בין לונדון ובין פריז, פרודו היה איש פריז, הוא 692 מילין, מיילים, בדיוק, וזה המרחק שהיה מאז ומתמיד, ולכן לא ייתכן שלונדון לא נמצאת במקום שלה. כולם חשבו שלאוסון קיבל את מכת המוות שלו. אבל אז לאוסון אמר, לרגע הזה חיכיתי. הוא יצא בפייפר חדש והוכיח עד רבה. אם היה מגיע לי קודם פרס, עכשיו מגיע לי פרס כפול, לא רק לונדון לא נמצאת במקום של החצי קילומטר, אלא גם פריז, גם לונדון וגם פריז, שתיהן לא נמצאות במקום שהן אלא חצי קילומטר דרומה. נו, וכאן התחיל קרב עם פרודו, הלך למלך הצרפתי של אותם הימים, קיבל ממנו ממש כסף הרבה כדי לנסוע למסע לקוטב הדרומי ולהוכיח שהקוטב הדרומי ביחס לפריז וביחס ללונדון נמצא ב-15,000 224 מילין בדיוק כפי שהיה מאז ומתמיד, וזה אכן מה שהוא הצליח להוכיח. אבל אז כמובן, כבר היו ארבעה מסבעות על שמו של לאוסון, לא רק בדליץ', אלא בגריניץ' ובכל דרום לונדון, ואפילו בצפון לונדון כבר שני פאבים היו על שמו. והוא הוכיח שגם הקוטב הדרומי, במילים אחרות הוא הוכיח שכל הכדור הגלוב שלנו, כדור הארץ, שאז היו עדיין ויכוחים פה ושם עם מאוד עגול, נמצא חצי קילומטר דרומה מאיפה שחשבו. ויותר מאוחר פנו גם ובדקו את המרחק, וזה כבר פרודו עשה בשיתוף עם צוות הולנדי שנרתם לעניין, ואת המרחק בין הארץ ובין הירח, והסתבר שהמרחק בין הארץ ובין הירח הוא אותו דבר. זה היה הרגע שבו כולם היו בטוחים שלאוסון יישבר. אכן, שבועיים הוא לא דיבר עם אף אחד, לא שמעו ממנו, לא ראו אותו, שום דבר. אבל אחרי שבועיים הוא כינס את כל העולם, את כל העולם המדעי שמסביבו, מדובר על ארבעה אנשים, שהוא הכיר טוב, אחת הייתה אשתו, ועוד זה שניים שעבדו איתו, ואמר להם, רבותיי, הגעתי למסקנה סופית, ובזה אני רוצה לגמור, לסיים את הוויכוח שלנו, שהעולם, כולל היקום, כולל מערכת השמש, שהיא חלק מן היקום, נמצא חצי קילומטר דרומה מהמקום שבו כולם חשבו. ולכן שמו את השלט הזה שאמרתי לכם שראיתי בדליץ' כשעברתי שם.
אז עוד היה קשה להסביר את זה לסתם אנשים, אתם יודעים, כמו שהיום קשה להסביר את זה לתורת הקוונטים למשל. אבל היום קל מאוד להסביר את התיאוריה המדעית הפנטסטית שלו, ובאמת בעיקר כשמגיעים ללונדון רואים, לכל מקום שאתה הולך, תמיד יש לך עוד חצי קילומטר בשביל להגיע. זה הכל בגלל לאוסון האיש מדליץ'.